איך אומר דוד המלך? השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? דוד סבל הרבה. היו רודפים אחריו להורגו עוד לפני שהיה מלך. שאול היה חמיב. שאול המלך היה חמיב, הוא נשא את מיכל ביתו. ושאול רצה להרוג אותו. כשהוא חשד בו שהוא הולך לקחת לי את המלכות, הוא הכריז עליו כמורד במלכות, שדינו מוות. והיה רודף אחריו כדי להורגו. והוא אומר, מה רבו צריי, רבים קמים עליי. דוד המלך סבל הרבה בחיים. אבל הוא תמיד היה עם שמחת חיים. תמיד הוא שר. רודפים אחריו להרוג אותו, ועכשיו הוא שר, רוקד. נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו. מה זה נהרות עמך וכף? דוד הולך בטבע, ומרוב שמחה פנימית, הוא מרגיש שכל הבריאה רוקדת ושרה ביחד איתו. כאילו הנהרות מתרוממים ומוחאים כפיים. ההרים עושים מעגל מסביב ורוקדים, והוא הרקדן המרכזי בין כולם. איך אדם יכול להגיע לזה? שרודפים אחריו להורגו, והוא מרגיש שכל הבריאה שרה ורוקדת, הולך בטבע, והוא שמח ומאושר. הוא מסביר, הוא אומר, השם לי לא יירא. הקדוש ברוך הוא איתי, ממה אני מפחד? מה יעשה לי אדם? מה שיעשה, אם זה רצון השם, 100%, זה הכי טוב בשבילי. כשאדם חי כך, הוא לא מפחד מכלום. זה כמו שאמרו, פתגם כזה, אדם שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. צריך לפחד רק מאחד, רק מהקדוש ברוך הוא, ולא לפחד מאף אחד. צריך להיזהר, לא לפגוע באנשים, צריך לכבד אנשים, אבל מבחינת פחד שיעשו לאורה, לכן פסוקי תהילים יש להם עוצמה. גם עצה טובה, אדם שסובל מחרדות, כדאי לקרוא את פרק קי"ח בתהילים מדי פעם, אבל לקרוא את זה בעיון, לשים לב למילים. שם מופיע הפסוק הזה, השם